ההחלטה להמשיך להפליר את המים. שזה חסר אחריות לחלוטין. איפה ההיגיון? זה רעל. אני רק יודע דבר אחד, שהחומרים האלה אסורים שיהיו בתוך מי שתייה, והם לא נבדקים. מפתיע לגלות עד כמה רחוק משרד הבריאות מוכן ללכת בכדי להגן על השיניים של ילדי ישראל. משרד הבריאות החליט שזה צעד חיוני מאוד לרפואת השיניים של הילדים. This idea of putting fluoride into the tap water is indeed obsolete. זה הגיע ממלחמת העולם השנייה, שהיו צריכים לזקק את פצצת האטום. כנראה מתוך אמונה גמורה שזה 100% בסדר. פתאום מצאו קשר שאיתום איפה שיש יותר פלוריד, השיניים של השכנים יותר חזקות. כמות הפלור שמוסיפים למים היא אדירה בהשוואה לכמות שצריך. עושים את זה באמריקה, כן, אבל יותר ויותר מוצאים את זה מאמריקה, ואירופה כבר הפסיק, אז למה ממשיכים פה? 99% ממדינות העולם הפסיקו את חובת הפלרת המים בגלל החשש מהסכנות שתמונות בה. So if it's not working, why then are we exposing risks, health risks, to everybody? וואלה, תפסיקו לשים לי את הזבל הכימי הזה, ואני אומר במפורש, זה זבל כימי, שמים לי במי שתייה, תפסיקו לשים לי את הזבל הכימי, תפסיקו לשלם און עתק על הזבל הכימי בשביל לשים לי למי שתייה, וקח את הכסף הזה ותן את זה לטיפול שיניים לילדים. ואם אתה מסתכל על התוצאות הנוספות שחברת מקורות מדווחת, היא מדווחת שפתאום חומרי הפלסטיק, שעל הצנרת הפלסטיק, הוקלה. זאת אומרת, נשארו שם גבישים לבנים על מכלי הפלסטיק, וזה כתוצאה מהפעילות הכימית של כל מיני חומרים. You want to reduce tooth decay, but there is going to be a slight increased risk of cancer from arsenic and some of the other pollutants in this chemical that they're using. יש עלייה בולטת של סוג הסרטן של עצמות. הפלור מצטבר בעצמות. זה סרטן מאוד קטלני. קשה מאוד להעברים ממנו, אם בכלל. We have dentists and doctors telling us behind the scenes that they think this is a stupid thing, that they agree that fluoride may have been useful for teeth on the outside, you know, brushed on, but they don't think it should be delivered through the water system. In other words, you're allowing your government to do to everyone what a doctor can do to no one. משרד הבריאות מסרב לאמץ את המלצת שלוש ועדות הכנסת שדרשו הפסקה של הפלרת מי השתייה, ולא מתרשם מהמחקרים שמראים על הסכנות שבהפלרה. יוצרים כאן סכנות ציבוריות, רפואיות נוראיות, לא מתייחסים לזה, ובשימועים שאני הייתי לא התייחסו לזה, לא הייתה תשובה. בינתיים המחקר התפתח, בינתיים יש תוצאות שמצביעות שזה לא נכון, נהפוך הוא. אבל משרד הבריאות, once הוא אמר את זה, הוא לא ישנה את דעתו. וככה זה עובר בירושה, ממנכ״ל אחד למנכ״ל שני וכו' וכו'. זאת אומרת, מנכ״ל אחד קיבל את ההנחיה הזו, והוא אומר בעברית פשוטה, תפסיק לבלבל לנו את המוח עם עובדות. במשרד הבריאות, מי זאת הכנסת בשבילהם? מעניין אותם, הכנסת וועדותיה? הם חושבים שהם יודעים את הכל, הכוח בידיהם, והם עושים את זה וזהו. To me it's very surprising, really, to hear that the issue of water fluoridation is still a current issue in some countries such as Israel. תגובת משרד הבריאות, הפלרת מי השתייה היא השיטה היעילה והבטוחה להפחתת עששת השיניים בקרב ילדים ומבוגרים כאחד.